טוב, אנחנו היום קצת ניתן שיעור שונה מדרכי בקודש, וקצת ניתן משהו בנושא מחשבתי, שאני חושב שכל אחד מכם חשוב שיקח את הנושא של השיעור היום לסדר. אני ככה, בני ישיבה, אתם חוזרים הביתה, ואתם נגידו לכם, נו, מה, תגידו משהו בסדר. אז אתם יכולים להגיד הרבה, מצד שני לא להלאות יותר מדי, אז, אבל אני חושב שנתחיל ככה להגיד משהו יפה שקשור לאכילת מצה, משהו מאוד, שקצת ישנה לנו את ההבנה שלנו באכילת מצה, מה שאנחנו אומרים בליל הסדר. אז אני אשאל אתכם שאלה, מצה הזו שאנו אוכלים על שום מה? שאלתי שאלה. מצה הזו שאנו אוכלים על שום מה? מה, כבר נרדמתם בליל הסדר? מה קרה? על שום שמה? יפה, נו, יש פה אחד אמיץ שזוכר, הוא לא נרדם, שלא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ, ככה כתוב בהגדה של פסח. מצה הזו שאנו אוכלים על שום מה? על שום שלא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ עד שיצאו ממצרים. ככה מופיע בהגדה של פסח. המה? שזה לא, זה לא נכון. התשובה הזאת באופן פשוט איננה נכונה. ובואו תסתכלו. נגיד לכם כמה סיבות למה התשובה הזאת היא לא נכונה. נכון? אני כתבתי ככה, השאלה הזאת נשאלת בהגדה של פסח, ותשובת בעל ההגדה על שום שלא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ עד שנגלה עליהם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא וגאלם, שנאמר, ויפו את הבצק אשר הוציאו ממצרים עוגות מצות כי לא חמץ, כי גורשו ממצרים ולא יוכלו להתמהמה וגם צדה לא עשו להם. ככה כתוב ציטוט בהגדה. אז שאלה ראשונה היא השאלה הכי קשה, שהרי נצטווינו על אכילת מצה לפני יציאת מצרים. כלומר, לפני היציאה, כבר תסתכלו בשמות פרק י"ב פסוק ט"ו, כתוב, שבעת ימים מצות תאכלו, אך ביום הראשון תשביתו שאור מבתיכם, כי כל האוכל חמץ ונכרתה הנפש עם ישראל מיום הראשון עד יום השביעי. מה כתוב פה? כתוב פה שאנחנו צריכים לאכול מצות שבעת ימים. מתי הפסוק הזה נאמר? עוד שבני ישראל היו במצרים ויצאו ממצרים. הרבה לפני היציאה ממצרים. עוד מתי שהקדוש ברוך הוא מבשר להם על היציאה ממצרים, הוא כבר אומר להם שבעת ימים מצות תאכלו. מה זה שבעת ימים? מתי תאכלו שבעת ימים? בעתיד לבוא. הרי בפסח מצרים לא אכלו מצות שבעת ימים. אכלו רק יום אחד, רק בליל הסדר, רק בלילה. זאת אומרת, אם אנחנו באמת מסבירים שמצוות אכילת מצה היא בגלל בליל הסדר, מצה הזו שאנו אוכלים על שום מה, על שום שלא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ, אז איך אפשר להסביר את הציווי שהתורה מצווה אותנו עוד לפני שבני ישראל יצאו ממצרים? אז ברור שהסיבה שבעל ההגדה כותב היא לא הסיבה הנכונה. הלאה. השיבולי הלקט מנסה לתרץ את התירוץ הזה, הוא אומר ככה, מכיוון שהקדוש ברוך הוא רואה את העתיד וצופה ומביט מה שעתיד להיות, על כן ציוון מבערב על הנס של מחר. ופרש רבנו ישעיה, אילו היו יכולים להתמהמה, היו עופים אותו חמץ, שפצח מצרים לא נצטבו על החמץ, אלא לילה אחד, הפסוק שאמר ששת ימים תאכל מצות, אינו אלא לדורות. השיבולי הלקט אומר, בכלל, למה אנחנו אוכלים את המצה? בגלל שהקדוש ברוך הוא צפה את העתיד. כלומר, נכון, היה פסוק שמחייב לאכול מצה עוד לפני שיצאו ממצרים, הקדוש ברוך הוא ציווה על מה שעתיד, כי הוא צפה שעם ישראל יצאו ממצרים, והוא צפה שהיציאה ממצרים תהיה בדרך של גירוש ממצרים, בדרך שלא יכלו להתמהמה, ואז הוא מצווה אותם לפני היציאה ממצרים על מה שיהיה עתיד לבוא. קשה מאוד התירוץ הזה. קשה מאוד התירוץ הזה. עכשיו, אני אגיד לכם עוד משהו. באמת, אם אנחנו אומרים שהסיבה שאנחנו אוכלים מצה זה בגלל שעם ישראל בעצם ברחו ממצרים, גורשו ממצרים, אז זאת אומרת, המצה היא לא מזכירה לנו את הגאולה, לפי זה המצה מזכירה לנו את הבריחה, כאילו גורשו ממצרים, להיגרש, ולא הספיקו להיפות את הבצק,
ועוד שאלה, מה זה לא הספיק, לא הספיקו להפוא את הבצק, אז למה לא עפו אותו בדרך אחרי שהחמיץ? כלומר, מאוד קשה גם להבין, הרי לקחו את הבצק ועפו אותו בדרך, אז בסדר, למה לא חיכו שהוא יחמיץ? אני יכול להבין שלא עפו אותו אולי בתנור, אבל חכו שהבצק יחמיץ, גם מן הסתם הבצק יחמיץ. זאת אומרת, אם הסיבה שאנחנו אוכלים את הבצק בגלל שעם ישראל אכלו את המצות בתור מצות, הבצק שלהם בתור מצות, קשה מאוד להבין את הטעם הזה. טוב, קושייה שנייה. אנחנו רואים שבית המקדש, כל הלחמים, חוץ משני הלחם בחג השבועות, הוא נאפה מצה ולא חמץ. כתוב, לא תאפה חמץ. חלקם נתתי אותם מישי, קודש קודשים היא כחטאת וכאשר. אז זאת אומרת, אנחנו רואים שבית המקדש יש עניין לאכול דווקא מצה ולא חמץ. אז אנחנו רואים שיש עניין באכילת המצה. לפי מה שאנחנו עכשיו מבינים, שאם אוכלים את המצה זה רק בגלל שלא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ, אז למה בבית המקדש לא אוכלים חמץ? עצם זה שאנחנו רואים שבמקדש לא אוכלים חמץ, אוכלים רק מצה, זה אומר שיש עניין באכילת המצה. הלאה, ג' כתוב, ושמרתם את המצות, כי בעצם היום הזה הוצאתי את צבאותיכם בארץ מצרים, ושמרתם את היום הזה לדורותיכם חוקת עולם. אומר הרמב"ן, וטעם ויפו את הבצק, שאפו אותו מצות, מפני המצווה שנצטוו, שאור לא ימצא בבתיכם. כי כל האוכל מחמצת ונחרטה. ואמר כי גורשו ממצרים, לומר שאפו אותו בדרך, בעבור כי גורשו ממצרים, לא יכלו להתמהמה, להפות אותו בעיר. לעשות אותו אפוי מצות, על כן עשו אותו בצק, משארותם צורות בסמנותם על שכמם, ומערו ואפו אותו טרם יחמץ בדרך או בסוכות, כשבאו שם שעה קלה כדברי רבותינו. מה אומר הרמב"ן? למה בעצם עם ישראל אפו את הלחם שלה, את הבצק, למה אפו אותו בתור מצות? לא בגלל שיש עניין לאפות מצות, אלא בגלל מה? שאסור לאכול חמץ. תראו מה אומר, כתוב, ושמרתם את המצות, כן, אז אומר הרמב"ן, מה זה שמרתם את המצות? אז אומר, המצה, ובטעם יאפו את הבצק, אומר הרמב"ן, שאפו אותו מצות מפני המצווה שנצטוו שאור לא ימצא בבתיכם. בגלל שהיה מצווה שלא יהיה שאור לא ימצא בבתיכם, לכן אפו אותו מצות, הם נזהרו במצווה הזאת. אז האם יש עניין דווקא במצה? לפי זה לא. לפי הזה אנחנו אוכלים את המצה כדי שלא יהיה חמץ. האם זה נכון? האם אכילת המצה היא רק כדי שלא יהיה חמץ? שאלה. והשאלה הכי קשה, לא יודע אם הכי קשה, אבל הקושיה הראשונה, לכאורה שבולע לקט ענה עליה. אבל שימו לב, יש משנה במסכת פסחים, פרק י' שהמשנה מתארת את ליל הסדר. כל אחד מכם בטח מכיר את הפרק הזה, ושם כתוב, כל שלא אמר שלושה דברים אלו בפסח, לא יצא ידי חובתו. פסח, מצה ומרור. פסח, השום שפסח, כן, כמו שכתוב גם בהגדה של פסח, פסח, שום שפסח, זה שמוכו על בתי אבותינו למצרים. ככה כתוב. ומרור, משום שמרורו אבותינו, המצרים את חיי אבותינו במצרים. ומצה, מה כתוב מצה? סגור, כתוב במקור, מצה על שום שנגלו אבותינו ממצרים. אז מה המצה? לא כתוב, בעל הגדה בעצם כותב טעם שהמשנה לא כותבת. כתוב, מצה על שום שנגלו אבותינו ממצרים. זה מה שכתוב. מה הקשר שלא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ? שלא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ, זה בעצם מספר, אנחנו אוכלים את המצה כזכר לבריחה ממצרים, לא כזכר מצה שנגלו אבותינו ממצרים. כן. נכון, אנחנו גם אומרים בהגדה, בעבור זה הוציא אותנו ממצרים, כאילו בעבור המצוות האלה, המצה והקורבן פסח, שזה לא זכר למדע נשע היה לגאולה וכל זה, להפוך, כאילו השם הוציא אותנו כדי שאוכל לתת לנו את המצוות. נו. זה גם קשה, כאילו זה סותר גם אומרים.
אומרים, למה יש את המצות? וזה כמו מה שהיה פעם. ולמה שהם הוציאו אותנו? כדי לתת לנו את המצות האלה. אז אתה מקשה עוד פה עוד קושייה, אתה מוסיף פה עוד קושייה. כן, בסדר. טוב. אז אני חושב שתראו, אז, ותראו, הרמב"ן אומר כאן, גם הרמב"ן אומר כאן ככה, הוא בער בכאן דברים רבים, כי הזכיר במצה שתהיה לכם עוני, להגיד כי ציווה לזכור שיצאו בחיפזון, אבל זה הרמב"ן אומר על הפסוק, מאיפה בעצם בעל ההגדה כתב את מה שכתב? כי יש פסוק שאומר, לא תאכל עליו מצות, זה פסוק בדברים. לא תאכל עליו חמץ, שבעת ימים תאכל עליו מצות לחם עוני, כי בחיפזון יצאת מארץ מצרים, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך. אז פה הפסוק הזה באמת מתאים אולי לדברי בעל ההגדה, שאומר, שבעת ימים תאכל מצות לחם עוני, כי בחיפזון יצאת ממצרים, יש כי זה הסבר, כי בחיפזון יצאת מארץ מצרים, למען תזכור את יום צאתך מארץ מצרים כל ימי חייך. אז הרמב"ן במקום מקשה, רגע, מה הסיבה שאוכלים מצה? אז אומר הרמב"ן, הוא ביאר בכאן דברים רבים, כי הזכיר במצה שתמצא לך לחם עוני, להגיד כי ציווה לזכור שיצאו בחיפזון, והיא עוני זכר כי היו במצרים בלחם צער ומים לחץ, והנה תרמוז זה שני דברים. וכן אמרו, הלחמן יד יאכלו אבותינו בארץ מצרים. הרמב"ן אומר, המצה מזכירה לנו כמה דברים, גם את הלחם עוני שאכלו במצרים, וגם את החיפזון שיצאנו, ככה אומר הרמב"ן. אז מה קרה? בעל ההגדה תפס דבר אחד. מצה הזו שאנו אוכלים על שום מה? על שום שלא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ. זו התשובה. האם זו באמת התשובה? כנראה שלא. כנראה שיש סיבה אחרת למה אוכלים מצה. והשאלה היא למה בעל ההגדה בחר דווקא את הסיבה הזאת, זו שאלה אחרת. אבל אנחנו צריכים לשאול את עצמנו באמת למה אוכלים מצה. מה המצה באה לבטא. אז אם נסכם, כשאנחנו שואלים בליל הסדר, תשאלו, מצה הזו שאנו אוכלים על שום מה, ככה בא להגדה, יקרא על שום שלא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ. תעצרו, תגידו, כבוד עורך הסדר, אני לא מבין. ותשאלו את ארבע שאלות ששאלנו. שואלים ארבע שאלות, יש ארבע קושיות. אז בכל אישון מה נשתנה, אולי מישהו אחר ישאל, הקטנים יותר, אז תגידו, רגע, אני רוצה לשאול ארבע קושיות אחרות, על הטעם הזה, על מצה הזו שאנו אוכלים על שום מה, אני רוצה לשאול ארבע קושיות. קושייה הראשונה, שהרי נצטוו על אכילת מצה, עוד על שבעת ימים מצות אוכלו עוד לפני שיצאו ממצרים, אז איך אתה כבר אומר על שאנחנו אוכלים, שלא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ? כבר נצטוו לפני כן. שאלה שנייה, הרי בבית המקדש אנחנו מוצאים שיש חיוב לאכול מצה, זאת אומרת שיש עניין בעצם אכילת המצה, ולא בגלל שברחו ממצרים ולא הספיקו לאפות. סיבה שלישית, שאלה שלישית, כן? שהמצה כתוב, ושמרתם את המצות כי בעצם הזה, כי בעצם הזה הוצאתי את צבאותיכם את מצרים, ושמרתם את היום הזה. המצה מזכירה לנו את הגאולה ממצרים, לא את הבריחה ממצרים. והשאלה הרביעית, שהרי במשנה לא כתוב את הטעם הזה. ובא להגדה, אולי שאלה מי כתב את ההגדה, אבל לפחות זה בתקופת התנאים, אנחנו רואים את זה שמתוך המשנה שמדברת על זה, למה הוא לא לוקח את הטעם של המשנה? הטעם של המשנה הוא הפוך מהטעם של בעל ההגדה. הטעם של המשנה שאומר, על שום שנגאלו אבותינו ממצרים, זאת אומרת, המצה היא מסמנת את הגאולה ולא את הבריחה. זאת אומרת, את הגאולה ממצרים ולא את הבריחה. אז לכאורה, למה אנחנו אוכלים, למה בעל ההגדה אמר את זה? תקבלו כמה וכמה הסברים. אבל אני רוצה עכשיו ללמוד את קטע מהמהר"ל, קטע מאוד יפה, שמדבר איתנו, מדבר ומסביר לנו על המצה. מה המצה בעצם מלמד אותנו? אז כמובן, בליל הסדר, לא יודע, כל אחד ואחד עם משפחתו, בטח אם עושים ליל סדר גדול, אז לא צריכים לקרוא את כל המהר"ל הזה. זה עכשיו אנחנו יכולים לקרוא ונקרא אותו, כל אחד יכול לתמצת אותו, אבל להגיד את הדברים בעיקרם, מה עניינה של המצה? כמו שאמרתי, אני לא אענה עכשיו תשובה באמת למה בעל ההגדה תפס דווקא את הטעם הזה, זו שאלה מאוד טובה, כי אמרנו שגם לפי גם בהגדה עצמה, כשאנחנו אומרים הלך מעניה דאכלו אבותינו במצרים, אז לכאורה יש בהתחלה, כשאנחנו אומרים את הלך מעניה,
אנחנו אומרים, בעצם אומרים שהלחם, זה לחם העוני שאכלו אבותינו במצרים, זה סותר את מה שאמרנו שהמצה הזו אנחנו אוכלים על שום שברכו אבותינו במצרים, שלא הספיק בצקה מתמהמה. זה רבן ענה שזה מזכיר גם את זה וגם את זה. בואו נראה את המערב. ככה הרמב"ן אומר. אמר תראה שגם המהר"ל כותב שיש כאלה שאומרים את זה והוא דוחה את זה. לפי הרמב"ן כן, בזמן שהיו משועבדים במצרים היו אוכלים מצות. ככה הרמב"ן אומר. זה הלחם, זה גם ככה כתוב. הלך בעניה, זה הלחם העוני. אז המהר"ל מנסה להסביר את זה בצורה אחרת. בוא נראה. הלך בעניה, יש לשאול למה נקרא מצה לחם עוני. והרי אפשר שהנאה כמצת שלמה. ועל שם מה נקראת המצה לחם עוני. וראיתי קצת, אשר רצו לפרש דברי האגדה הזאת, וכך נקרא עוני, מפני שהיא נמוכה, ואינה גבוהה. שהחמץ, כאשר נתחמץ, הוא נעשה גבוה. והמצה היא נמוכה כמו העני. וכך הוא לחם עוני. והטעם השני, פת המצה היא קשה להתעכל בהצטורמה, זאת אומרת זה בא מעין. לכך היא מאכל אני, כדי שלא יתעכל המזון במאב. אני אוכל מצה כדי שירגיש סובה יותר זמן. וזהו שאומרים, הלך מעניה דאכלו אבותנה בהר עד המצרים. פירוש, כי במצרים יהיו המצרים מאכילים את ישראל מצה, כדי שיתאחר בהצטורמה שלהם ולא יתעכל, שדרך להאכיל המצה לעבדים העושים את העבודה. עד כאן דבריהם. לכאורה הדברים האלו גם ראינו ברמב"ן, שאומר לחם עוני שאכלו אבותינו במצרים, שהמצה מזכירה גם את הדבר הזה. המהר"ל זוכה את זה. והם דברים שיכחיש הכתוב והאמת. כי לא נמצא בשום מקום, לא בכתוב ולא במשנה ולא בתלמוד, שהמצרים היו מאכילים את ישראל מצה. אדרבה, בספרי אמרו בפרשת בעלותך, זכרנו את הדגה אשר נאכל במצרים חינם, יש בעניין שהמצרים היו נותנים להם דגים חינם. הלא כתיב לכו עבדו ותבל לא יינתן לכם, אם תבל לא היו נותנים להם חינם, דגים היו נותנים להם חינם, אלא חינם מן המצוות. ועוד שהכתוב אומר, לא תאכל עליו חמץ, שבעת ימים תאכל עליו מצות לחם עוני, כי בחיפזון יצאת ממצרים. ואם לחם עוני נקרא על שם שמאכילים אותו העני, למה אמרה התורה תאכל עליו מצות לחם עוני שמאכילים אותו לעניים, כי בחיפזון יצאת? ולמה קרא שמו בשם עוני? דאין עניין עניות במקום השירות. הרי אתה, התורה אומרת שאתה תאכל מצות לחם עוני. אתה צריך לאכול דווקא לחם טוב, הרי אתה רוצה עכשיו, אתה יוצא. כן, לא תאכל עליו חמץ, שבאת יאכל מצות לחם עוני, למה אתה רוצה? כי הרי יצאת ממצרים, אתה צריך לאכול לחם טוב. ואם הלחם העוני, אם אתה הלחם הזה היו נותנים לעניים במצרים, לעבדים, אז למה אתה צריך לאכול את זה דווקא הפוך? תאכל את הלחם של העשירים. כי יצאת ממצרים. זאת אומרת, אומר המהר"ל, הוא לא מקבל את זה שלחם העוני מזכיר דווקא את העבדות במצרים. אמנם הוא אומר, פירוש הדבר כי המצה נקרא לחם עוני, הפך ממצה עשירה, שכאשר יש בה שמן ודבש נקראת עשירה. כי הדבר הזה מעשיר הלחם. רוצה לומר, המצה לחם עוני הפוך מלחם עשיר. זה כי העני שאין לו אלא עצמו ואין לו ממון רק עצמו וגופו, והמצה גם כן כאשר אין בה רק עצם העיסה, שבעצמות העיסה הוא המים והקמח, זהו עצמות העיסה ובזה ולחם עוני. רוצה לומר לחם שאין לו שום דבר חוץ מקמח ומים, להבדיל מלחם של עשיר שיש בו גם מצפרות וכדומה. ואם יש בו שאור או חמץ, טעם השאור והחמץ הוא נוסף על עצם העיסה. וזהו יותר עשיר מן המצה העשירה, כי מצה עשירה בשביל שיש בה משקה זה העשירות שלה. אמנם עיסה שיש בה שאור או חמץ יצא יותר מעניין המצה שיש בגוף העיסה חמץ. לקח המצה היא לחם עוני. טוב, אז הוא מסביר למה המצה נקראת לחם עוני. כי הוא אומר, מה יש לעני? אני אין לו שום דבר. מנותק מכל. כך גם המצה. המצה נקראת לחם עוני, כאילו להבדיל מלחם עשיר. אם יש במצה החמץ, אז יש פה גם שאור, יש פה גם דבר נוסף, מתווסף אל זה. המצה זה קמח ומים בלבד. כל דבר שמתווסף, זה הופך להיות עשיר. אז לחם עוני, התורה מצווה אותנו לקחת מצה שלא יהיה לה שום צירוף. רק
קמח ומים, בלי צירוף של שום דבר. זה הלחם עוני, ככה הוא מסביר. שבעת ימים תאכל המצות, לחם עוני. עכשיו השאלה היא, למה הלחם הזה, למה המצה הזאת שהיא קמח ומים, למה היא מסמנת לנו את הגאולה? לכאורה, צריכה לסמן אולי שפלות. למה דווקא הדבר הזה מסמן את הגאולה? אז קודם כל הבנו למה, למה מצה נקראת לחם עוני. ככה מסביר המהר"ל, ועכשיו הוא מסביר למה דווקא את המצה צריך לאכול בגאולה. הוא אומר ככה, ואולי יקשה לך, מה העניין העניות אל החירות? הלא שני הפכים הם החירות והעניות. לדבר זה אין קושייה, כי העניות בעצמו הוראה לגאולה, שאין עניין הגאולה רק שיוצא ואין לו שום צירוף אל זולתו. לא כמו העבד, שאינו עומד בעצמו ויש לו צורה צירוף אל זולתי והוא האדון. לכך הדבר שיש בו עשירות אינו עומד בעצמו, רק יש לו צירוף אל קניינו ואין, בו, ואין בזה גאולה. אבל הדבר שיש בו עניות ואין לו קניין רק עומד בעצמו, שייך בו גאולה. כאילו היה המצא שהיא לחם עוני מורה על בני אדם שהם בני חורין, היה לך לשאול ולא אין עניות סימן חירות כלל. אבל לחם עוני זה הוא הבעל עצם היציאה לחירות. ועצם היציאה לחירות אינו כי אם הסתלק עניין הצירוף. שלא יהיה נמצא הצטרפות כלל. כאשר אין הצטרפות, אז נמצאת הגאולה. מה זה חירות? שאני רוצה לסמן חירות, מה זה חירות? איך אני מבטא חירות? בן חורין. מה זה בן חורין? בן חורין זה אדם שמה? שאין לו שום שיעבוד. שהוא מנותק מכל השיעבודים. שאין לו שום דבר. הוא אדם שהתנתק. היה אדם עבד, עבד יש לו חיבור לאדון. בן חורין אמיתי זה אדם שאין לו שום התחייבות לאף אחד. עכשיו, לא טוב, ליד, לא טוב לגמרי להיות בן חורין. כל אדם מאיתנו, אנחנו תמיד משועבדים. משועבדים למשפחה, משועבדים לחברים, משועבדים להמון המון דברים. אדם שהוא עשיר, האם הוא בן חורין? עוד המהר"ל לדבר על זה. אדם שהוא עשיר, אין לך, כתוב, אדם, הרי, אדם שהוא עשיר, יש לו הרבה דאגות. דאגות לחיבור שהוא רוצה אותו. אדם רוצה את הכסף שלו, אבל הוא לא בן חורין, כי הוא צריך לשמור על הכסף שלו, הוא צריך לשמור על מה שיש לו. אדם שיש לו משהו, אז הוא מחובר למשהו. כשאתה מחובר למשהו, יש לך דאגה לשמור עליו, שיהיה מחובר, שיצליח, שלא יתנתק, שלא יברק לך. מי הוא בן חורין אמיתי? מי שאין לו שום התחייבות. כשאני רוצה לסמן גאולה, הסימון, הסימן הגאולה, ההתנתקות מכל שיעבוד, זה המצב. שהמצה הזה קמח ומים בלבד, לא חיבור לשום דבר אחר. אומר המהר"ל, דווקא המצה, שהקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נאכל את המצה, כי במצה אנחנו, המצה מסמלת לנו את החירות האמיתית. שתבינו, על החירות האמיתית, שאדם יגיד, רגע, אז מה, זה כל כך טוב להיות אני שלא מנותק, לא מחובר, זה לא טוב. אומר המהר"ל גם יגיד את זה, אבל זה ביטוי, אם אני רוצה לסמן, את הביטוי, את החירות האמיתית, זה, תנסו לחשוב על זה, זה באמת העני שמנותק בעצם מכל התחייבות אחרת. הנה, אומר, לפיכך ציווה לאכול לחם עוני שהוא המצא בליל היציאה, בעבור שאין במצא רק עצם הלחם, ולא יצטרף בו דבר מן השאור, והוא כמו עני, שלא יהיה נמצא כלל שום צירוף בלילה שבו הגאולה, ואז יקנו הגאולה שהוא סילוק הצירוף. שימו לב, גאולה, סילוק הצירוף, שלא מחובר למשהו. אבל מצה עשירה אינו יוצא בה, בעבור כי יש לזאת המצה צירוף, והוא המשקה שנתן בה, ואין כאן גאולה. עכשיו הוא אומר פה דבר יפה, הוא אומר, ומזה תבין מה שהיה גאולתם בחודש הראשון דווקא. למה נגלו דווקא בניסן? וזה כי אין הגאולה רק כאשר נבדל מזולתו, והוא עומד בעצמו, ומזה תבוא הגאולה. והחודש הראשון, שאין בו התחברות זמן, רק שהוא ראשון. הרי אם היו נגלים בחודש השני, החודש השני יש לו צירוף, למה? לראשון. איזה חודש אין לו צירוף? חודש הראשון. כי החודש השני, בעבור שהוא שני, יש כאן חיבור זמן, ואין זה ראוי לגאולה שיהיו עומדים בעצמם. אומר, כלל הדבר, כל עניין הגאולה, הסתלקות מזולתו, לעמוד בעצמו,
ולא יהיה להם צירוף וחיבור אל זולתו. זה הגאולה. ולכן אנחנו רוצים לסמן בגאולה את ההתנתקות מכל שיעבוד שהוא. ולכן אומר המהר"ל, אוכלים את הלחם עוני. המצה היא הסמל. היא הסמל לשחרור הזה. לחוסר החיבור לשום דבר. אומר, וזה דבר ראוי שיהיה החודש הראשון, כי הדבר שנטבע מתייחס אל הזמן שנעשה באותו הוויה. לפיכך הזמן שהוא ראשון, אין בו חיבור וצירוף זמן המיוחד לגאולה. שהגאולה היא שנבדל מזולתו, ואין לו שום צירוף אל זולתו. ומזה תבין כי הכתוב הוא כפשוטו. שבעת ימים תאכל עליו מצות לחם עוני, כי בחיפזון יצאת ממצרים. פירוש, שתאכל לחם עוני, שהוא לחם העומד בעצמו, ואין לו הצטרפות אל זולתו. ולמה תאכל זה הלחם? כי בחיפזון יצאת ממצרים. ויהיה לחיפזון הוא המהירות, ואין בו עיכוב ובהמשך זמן. כי כשם שיצאו בחודש הראשון, מפני שראו חודש הראשון על הגאולה דווקא, מטעם אשר התבהר שאין לו צירוף, כי אין גאולה רק אשר אין כאן צירוף, וזהו חודש הראשון שהוא ראשון, ולא היה כאן שום חיבור בצירוף חדשים, כך ראוי שלא תהיה הגאולה בעיכוב זמן. רק בזמן הראשון, בלי המשכה ועיכוב, ואין בו צירוף כלל. שכל הראשון הוא מתייחס על הגאולה, לא לחיבור זמן שזה וכו'. זאת אומרת, פה מישהו שאל אותי פעם, שדיברתי על זה, אז מישהו שאל אותי, רגע, אז למה יצאו בראשון לראשון? באלף בניסן היו צריכים לצאת, אבל לא יצאו באלף ניסן. טוב, בכל מקרה, רק נגמור את הרעיון הזה של המהר"ל ונסכם את הדברים. ואמרו ז"ל בפר בערב פסחים לחם עוני שעונים עליו דברים הרבה. דבר אחר, לחם עוני מה דרכו שאני בפרוסה, אף כאן בפרוסה. פירוש, אף אגב בפשט הכתוב שתקרא מצה לחם עוני שהיא משוללת מכל שאור ואין הדבר רק עומד בעצמה, הוקשה להם למה צריך למכתב לחם עוני? פשיטה, ידעינה שכל מצה שאין בה שאור שהיא ענייה, למה הוא צריך לכתוב לחם עוני? תכתוב מצה וזהו. אלא כך כתיב לחם עוני לומר שעונים עליו דברים הרבה. פירוש שהמצה מתפרסם על ידה יציאת מצרים. ואל תקשה שהרי גם על הפסח והמרור עונים עליו דברים, שהרי אומר פסח שאנחנו אוכלים, מרור זה שאנחנו אוכלים, אין זה קושייה. כי יציאת מצרים וכל האגדה יספר על הלחם. כפי שהלחם מגיד לך על יציאת מצרים, ולא הפסח, שאינו יציאה, רק שפסח הקדוש ברוך הוא בבית ישראל, ולא המרור. אבל מצה היא היציאה. כלומר, אומר פה המהר"ל דבר נפלא. מה שמבטא את היציאה ממצרים, את השחרור, זה דווקא המצה. הפסח מבטא את הדילוג של הקדוש ברוך הוא. פסח, אבל זה עדיין היו משועבדים. המרור שמיררו אבותינו. מה מבטא את היציאה? הלחם עוני. איך זה מבטא את היציאה? את ההתנתקות מהשעבוד? על ידי זה מה שהוא אמר, שאנחנו אוכלים את המצה שאין לה חיבור לשום דבר. אז אם כך, התשובה שנענה בליל הסדר. למה אוכלים מצה? תוכלו להגיד סיכום דברי המהר"ל. המהר"ל אומר, מה זה המצה? המצה זה דבר הכי הכי פשוט שמבטא את ההתנתקות. אם אני רוצה לבטא משהו שהוא מסמן לי את השחרור, את ההתנתקות מהשעבוד, זה דווקא אכילת המצה. אכילת המצה ולא שום דבר אחר. ולכן הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו דווקא באכילת המצה, שלכאורה זה הפוך על הפוך, היינו חושבים שהעני הוא הכי משועבד שיש, אבל מצד האמת לא, העני הוא הכי מנותק. אכילת המצה מנותקת בעצם מכל השתעבדות אחרת, כל אחד יש לו שיעבוד. ולכן כשאנחנו רוצים לבטא גאולה, דווקא אוכלים את המצה. וכך שאלנו ארבע שאלות, ענינו תשובה אחת, בעזרת השם, יש לכם מה לצאת ולהגיד בליל הסדר. עד כאן.